לילי באה לבקר, שכנתי הסנובית שבאה בדרך כלל רק לחפש אוכל ואפילו לא לקבל אהבה. מתוקה, תראו אותה עם הפפיון, איזה כלבת קיסריה מטופחת. הסקי מעורב עם אלמות, יש לה אישיות שכזאת. בואו נאמר שהיא לא חברותית ואוהבת כמו פוקה, היא יותר פולניה קרירה. לילי, לילי, והנה השוט סיום של הסצנה. כנראה שהיא הייתה צמאה, ואין כמו מי גשם טהורים. המתוקה. לילי, לילי. זה כיף שהיא באה לבקר. זה הרבה יותר מכלום. בשביל זה היא באה, לעשות קקי ופיפי. רוף! מרגישה חופשי, נכנסת, יוצאת מהבית, מרגישה בבית. האמת שבשבילה הבית פתוח. והנה היא הולכת. עושה סיור בכל הבית. בודקת מה קורה בחדרים, מה מצב התופים. תראו את האשכרה. מה מצב העניינים. איזה לילי מתוקה. ועכשיו היא זהו, הגיע זמנה ללכת. הופה. צ'או, רוף! ביי מתוקה. ותראו מי פה, איזה הפתעות. אובי, אובי וואן קנובי. המכונה גם אובמה. היא המאמה הגדולה של השבט פה. אצלנו בסוף רחוב הלימון. היא המאמה הגדולה, כמו העץ הזה. סיפורי החיים. כמה יפה, כמה נעים. בית הפנטה, מרמוניה, 2022. חורף. אוטוטו יום הולדת.